חדשות ספורט יום שבת 23 בפברואר, מכבי תל אביב מובילה לקראת סוף המשחק 2-0 על מכבי פתח תקווה, משערים של אתר דקה 76 ודור מיכה דקה 89. שחקן מכבי פתח תקווה במבוק הורחק בדקה 45. היום התמודדו בני סכנין מול בני יהודה, הפועל תל אביב מול מכבי נתניה, ביתר ירושלים מול קבוצת הפועל רעננה. מחר התמודדו בליגת העל הפועל חדרה מול הפועל באר שבע, ועירוני קריית שמונה מול מועדון ספורט אשדוד. ביום שני במשחק שינעל את המחזור, הדרבי החיפאי בין קבוצת הפועל חיפה למכבי חיפה. נוער מכבי תל אביב הדיחה היום בפנדלים את מכבי פתח תקווה מגביע המדינה בכדורגל. בנוער. נכון לדקה ה-29, סביליה וברצלונה בשוויון 1-1, מסי השווה את התוצאות ל-1-1. מחר במוקדמות אליפות העולם בכדורסל, סרביה מול ישראל, ישראל סיכוי נמוך להגיע לאליפות העולם, וכמו כן במשחקים נוספים, מחר בבית הישראלי גיאורגיה מול אסטוניה וגרמניה מול יוון. עד כאן חוספוק פליטרות.